כבר 5 לפנות בוקר. אך, אני מפחד. אני לא יודע מי הם, אבל אני בטוח שאחרי שהם הרגו את הוריי ואת אחי הקטן, הם לא ידידותיים במיוחד. אני שוב שומע אותם. אני לא מבין למה עשיתי את הטעות הזאת. אני כזה מפגר. אני מניח שזאת ההודעה האחרונה שלי. אין לי יותר מדי זמן. אני מצטער, אמא, אבא ואלמוג. אני באמת לא חשבתי שזה יכול להיגמר בזה. טוב, אז אני אספר לכם את הסיפור שלי מההתחלה. לפני שנה, כשהייתי בן 17, אני וחברים שלי רצינו ללכת אחרי אנשים שנראו לנו מעניין, עד למקום שבו נמאס לנו ללכת והיינו מתקשרים למונית וחוזרים הביתה. כן, אני יודע, תחביב לא חוקי, קצת טיפשי, אבל גיל ההתבגרות, טיפש 10. וזה, לאחר כמה חודשים שהיינו עוקבים אחרי אנשים, ראינו אדם בעל רתיעה. חשבנו שזה עוד אדם שרוט על החיים שלו, אבל מאוד מאוד ראינו את השעון ואת השיניים הזהב, אז הבנו שהוא רציני ואיש שאנחנו חייבים לעקוב אחריו. לאחר כמה דקות של הליכה הוא נעלם לנו. לא באמת הבנו מה קרה, אבל אמרנו, טוב, אולי הוא הבין שעקבנו אחריו וברח. כמה ימים לאחר מכן ראינו אותו שוב, רק הפעם עם 2 מאבטחים גדולים כאלה. אמרתי לחברים שלי שזה נראה לי כמו עסק מסוכן לעקוב אחרי אדם כזה, אבל אמרו שזה נראה להם הרבה יותר מגניב. אם הם ירגישו בנו, פשוט נרוץ למלא כיוונים, והם לא ידעו מה לעשות. אז פשוט אמרתי, טוב, נו, מה יכול לקרות? אז התחלנו לעקוב אחריו. לאחר מעט מאוד זמן מצאנו את עצמנו במרתף. מרתף ישן מוזר. ראינו כמה אנשים מוזרים, אני כמעט בטוח שלשניים מהם לא היה עיניים. או אף. או פה בעצם. ישר אמרתי לעצמי, מה זה הגרביון הדפוק הזה? אבל הגרביון הזה נתן לי מהר מאוד תחושה של אי נוחות. אז אמרתי לחברים שלי, אני לא נשאר פה אפילו שנייה, אני הולך. החברים שלי אמרו לי שאני אפס שאני הולך, אבל לא ממש היה לי אכפת. אני יודע שמסוכן פה, אמרתי להם והלכתי. שכחתי לגמרי מהאירוע הזה עד לפני שבוע. קיבלתי מכתב שהיה רשום בו, אבל הגרביון הזה נתן לי מהר מאוד תחושה של אי נוחות. אז אמרתי לחברים שלי, אני לא נשאר פה אפילו שנייה, אני הולך. החברים שלי אמרו לי שאני אפס שאני הולך, אבל לא ממש היה לי אכפת. אני יודע שמסוכן פה, אמרתי להם והלכתי. שכחתי לגמרי מהאירוע הזה עד לפני שבוע. קיבלתי מכתב שהיה רשום בו, עשית טעות רצינית. והיה מצורפת תמונה של כל החברים שלי מתים על הרצפה. מיד אחרי זה הראיתי את זה להורים שלי, והם רצו להתקשר למשטרה, אבל אמרתי להם, מה אנחנו כבר יכולים לעשות? זאת אשמתי. כמה שעות לאחר שקיבלתי את התמונה הזאת, עברנו מפלורידה לצרפת, הכי רחוק שיכלנו, ו5 ימים שלמים היה לי שקט, עד שקיבלתי עוד מכתב. ובו היה תמונה של אבא שלי, משופט כמו חזיר, שרוף. היה רשום מאחורי התמונה, אבא שלך כבר שרוף, אמא שלך הבאה בתור. רציתי להראות לאמא שלי את המכתב, אבל משום מה לא מצאתי אותה. אז התחלתי לחפש את אלמוג, אחי הקטן בבית. גם אותו לא מצאתי. אתמול קיבלתי את התמונה האחרונה של אמא ושל אלמוג מתים אחד ליד השנייה. היה רשום בדם שלהם, חסר רק אותך ארון. נתקפתי בפאניקה והתחלתי לחסום את כל הקירות ואת כל החלונות בבית בקרשים שהיו זרוקים מחוץ לביתי, והתפללתי שהם לא יגיעו אליי. היום, לפני שעה, אני קיבלתי הודעה בטלפון שלי ממספר חסום. נשאר לי 1.5 שעות לחיות. מלפני שעה עד עכשיו אני נעלתי את עצמי בממ"ד, מפחד להוציא כל נשימה. אני שומע אותם מחפשים אותי, אני מניח שלא יצא מזה בחיים. אני ממש מצטער אמא, אבא ואלמוג, אבל כנראה שאני עוד מעט אראה אתכם בעולם הבא. אני שומע אותם מנסים לשבור את המנעול. ביי.